בת 87 רחובותית, אימא לשני ילדים, סבתא ל4 נכדים, שעד גיל 7 היא חוותה את השואה בעיירה שבשם יאש, נכון? יאש, ברומניה. ומשנת 2008 חברה בעמותת עמך, שעמך זו עמותה שבעצם נועדה וקיימת ונותנת מגוון רחב של פעילויות לניצולי שואה, למי שלא ידע. ומזה כ4 שנים מספרת את סיפור הגבורה שלה במסגרת זיכרון בסלון. נראה לי שאפשר. ויש לנו את אליזה, בת 89, גם רחובתית, אימא לשני ילדים וסבתא ל6 נכדים, שמגיל 5.5 עד גיל 10 חוותה את השואה בעיירה קטנה ברומניה, חברה בעמך מזה 6 שנים, וזוהי הפעם הראשונה בחיים שהיא מספרת את הסיפור שלה. אז אני חושבת שאת זכית, אנחנו זכינו, אינני יודעת, תשמעו את הסיפור. תגידו לי מי זכה. מה שיהיה בעצם הערב, אז יש לנו את העדויות, אוקיי? את העדות של כל אחת מהן. אחר כך יש לנו איזשהו קטע אומנותי, מופע מוזיקלי. ושאלות, מי שירצה לשאול שאלות. זהו, יש לכם אחר כך שמה בסוף כיבוד, שתייה, קצת נשמושים, מי שרוצה. אז נתחיל? תודה. עליזה, שנייה.